שלום וחזרתם אליי בסרטון שלי, קוראים לי בר... לא חזרתי, האמת זה הפרק הראשון. טוב, אז... שלום. כן, זה רונן. רונן, תסבר את הבדיחה הזאת. מה? תספר את הבדיחה. אוקיי, היה פעם איש, הוא הלך, בום, קריפר. וואו, אני עדיין נקרא מזה. טוב, יאללה. אם אהבתם תעשו לייק, אם לא אהבתם תספרו לחברים שלכם. בר, תעשו סורווייבל. תעשה אותי. טוב. דרך אגב זה השרת שלו. אני אתן את ה-IP ואת איך קוראים לזה? כן, ואת השם של המטית ואת הסיסמה. ואם מישהו גונב אז עושים עליו בן. מצטער, ככה זה החוקים אצלנו. ותצטרפו לסקייפ. כן, ותצטרפו לא להצטרף, לא צריך. לסקייפ, בר, אבל איך נדבר איתם? טוב, אני אתן את הסקייפ שלך אבל. לא, את שלך. למה את שלי? את שלך. טוב, כי... רגע, תפסיק לזוז. טוב. תחפור אותי למעזוזות שלך. הנה. טוב, בר, לך לחדר, לך. תגיד את הסקייפ. לא, אני ארשום את זה למטה. איפה? אל תדאג. אני טוב, ארשום. אני לוקח את ה... לא משנה זה. עכשיו לא לילה. לילה? כן. יאללה, לך לישון. אתה הולך לישון? כן. טוב, שנייה, אני הולך למיטה. עד שאני הולך למיטה... חצי שנה. הגעתי למיטה, טוב, אני יושן. רונן, הבנתי איך איך ישמעו אותך בסרטון. אבל לא רשמת לי את זה כבר מקודם. לא, כן. בר, מישהו יצב לי את הבית בזמן שישנתי. טוב, לא אמרת את הסקייפ. לא, אני ארשום למטה. איפה? למטה. והם יראו, אוקיי. קריפר. קריפר, אני אוהב קריפרים. אבל בגלל שהם לא... הסוס! הוא כמעט הרג את הסוס. בר, זה הסוס שלך, תביא לו תפוחים. וגם צריך עכשיו לתקן את האהובה. יש לי בלוקים. לא צריך, יש על החמור שלי בלוקים. לך קח ממנו. לא, אני לוקח, יש לי כבר. אמרת שהוא כמו פח זבל. נכון, כי שם אפשר לשים את כל הזבל. איך שחטים לחמור, פח זבל. בר, איפה? בר, נכנסים... ספיידרס! תיזהר, בר! הוא לא מרביץ בבוקר! למה הרבצת לו? יופי, עכשיו תחכה. יופי. עכשיו אתה צריך להחזיר את הסוס שלך. הסוס שלי. עכשיו גם החמור שלך. שנייה, בר, תן להכניס. כן, זומבי! איך הוא מת? לא יודע. בגלל השמש. אוקיי. יש פה עצמות של... בר, היה לנו סקלטון בחווה. לא אכפת לי? בוא נלך למלכודת. איפה הפח זבל שלי? זה של... רגע, לא, זה שלך. בוא נלך למלכודת, אולי מצאנו. רגע, אני שם בפח זבל שלי דברים. גם את... דברים שאני לא צריך. יש לי סוכר. תשמור אותו, יאללה, מה? טוב, אם אתה רוצה תתן לו. לא משנה. טוב, בר. מה? בוא נלך למיטות, אולי תפסנו משהו. למיטות? זה. חשבתי למיטות. הדלת עדיין לא גדלה, איך שלא זה דלת, לא יודע. לא, אני יודע איך היא גודלת, פשוט צריך... תפסו משהו? בוא נראה כמה טוב יהיה, לא תפסתי כלום. באסה. אולי נתפוס את עצמנו? יאללה. ביי, עכשיו אני לא מחזיר אותך. נו בוא! אין לי כוח. טוב, אני יודע לתת לבד. לא, אתה אחרי זה לא נותן את זה, יא פנדט הסננה. מה? לא יודע, סתם מילה שאני המצאתי. יא פלסטנה סטנה. יאללה, בוא. כן, בוא.
אני הכי אוהב להיכנס לפה. כן, זה כאילו... נסגר, נפתח. אני נשמע כמו אידיוט. טוב, מה רצינו? שתיכנס לתוך החור. בוא נעשה... לא הראינו לזה. תיכנס לתוך החור. מה? מופע, תיכנס לתוך החור. מה? כנס לתוך החור. יופי, עכשיו אל תצא. בוא, תכין חכה. תביא חכות, בוא נדוג. שם לנו חכות. אוי. ובדיסקריפשן לא לקלל. אם כן, אז לא ניתן לו את השרת, נעשה עליו בן. מה שתגיד, טוב. יאללה. יאללה בוא. בוא נדוג. אנחנו ליד שלי דורה. יש שם ליד הבית. כן, יש שם את אגם דורה. אתה זוכר מהטיול שלנו בכיתה ב' או א'? אתה זוכר את הטיול שלנו בכיתה א' או ב'? את שלולי דורה או אגם דורה? לא זוכר. אל תזכור. נראה לי ש... לא תפסתי כלום. תפסת משהו? לא. לא. משהו בא נראה אליי. לי שבא אליי. בא אליי משהו. תפסתי! נו, לא קיבלתי כלום. אני דג פה כבר איזה חצי שעה ושום דג לא בא אליי. הם לא אוהבים אותך. או, יופי. נו! פעם מצאנו דג אבו נפחה. זה היה דג מזל. הנה! תפסתי דג סלמון! נו ו? יש לי המון מזל. לי אין אפילו שמש. מי זה, אמא? רגע, אני אחזור... אבו נפחה! רגע, אני אחזור אליכם. אוקיי, חזרנו אליכם. תפסתי עוד דג. אני תפסתי אבו נפחה. אני הולך לאכול אותו. איקס אח, יש לי סחרחורת. אוי לא, אני הוזה, אני שיכור. אני שיכור. אני גם רוצה דווקא. רגע רונן. אוקיי, תיכנס לרשת. חזרתי לכם צופים. רגע, אני אחזור לכם. חזרתי אליכם, וחבר שלנו מצטרף, קוראים לו איתי. איתי, קבל איזה יפה אני. תסתכל עליי רגע. תצא רגע מהתיבה. אתם דומים. איתי, אחים. תסתכל לא, על זה באמת חצי אתם דקה. אחים, אתם דומים. כן, זה אני. אתם מאוד דומים. טוב, אני רוצה לכבות את המחשב. אוקיי, אל תכבה. לא, אני לא מכבה. אני אוקיי. משאיר אותו פתוח. אבל הוא יתחבא אחרי זה לבד. מה זה לא עוד אשמה. כל הדברים שיש לי? בר, בסדר? תלבש אותם. תראה. בסדר. בר, תתחבא לבד. כן, זה בגלל שאתה על קרייטיב. כן, אל תכבה. זה יתחבא לבד אחרי. אם זה מתחבא, אז תדליק שוב פעם. טוב. יאללה. תתקשרו אליי. אוקיי. ביי. אוקיי, איתי, שים את הדברים שיש לך. תלחץ קוף. Кашер, Роник, уже пол-8, уже спать надо идти. עכשיו תעשה תיבה. לא, יש לך שם תיבה, תמונה של תקה. עכשיו תלבש את הדברים שלך. לא, שים את זה על הראש. זה בבושקה. על הראש שמצויר שם. לא, על הראש שמצויר שם. כן? את החולצה שים איפה שיש חולצה. את הנעליים איפה שיש נעליים. ואת החרב תשים בראשון. את החרב תעביר 1, 2, 3. תעביר את החרב 3. לא, למטה. כן.
כן. ועכשיו אתה יכול להרביץ עם החרב. תראה מה עוד יש לי. רונן! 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 הוא מנותק. לא, הוא לא. פשוט לא שומע. אוקיי, בסדר. יאללה, בוא נמשיך. למה אני לא יכול לראות את הבית שלנו מכאן? מה? למה הבית שלנו לא יכול להיות פה? מה זאת אומרת? לא הבנתי. הבית שלנו, למה הוא לא יכול להיות פה? כי לכל אחד יש חדר. מה זה הדלת הזאת? איזה? זה סתם דלת. גם זה דלת ספייר, שאם ייכנס לשם זומבי, אז הוא לא יכול להיכנס. לך חדר. לילה. לילה. אני אעשה בוקר. לילה? עשיתי בוקר. איפה אתה, רון? איפה אתה, איתי? אני במדרגות. אה. אני רוצה להקשיבה לעשות. בוא, אני אעשה לך סוס. איפה? תקעת אותך. זוז. אני אעשה לך סוס. בוא תצא. איך נכנסים? לאן? יש הסוסים. רגע, אל תיכנס, אל תרחב על אף סוס. בסדר, אבל איך נכנסים? מה זאת אומרת? יש שם גדר. שמתי לב שיש גדר. קופצים מעליה? לא, רגע, אני עוד מעט יבוא. נו, הסוס הזה, נו. הסוס לא אוהב אותי. סוס. איזה סוס מעצבן לא הולך להיות לך? הוא אפילו לא רוצה שהוא לא אוהב אותי. יש לך סוס עקשן. תודה שצפיתם בנו ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.